הלילה שאמור להיות המרד הגדול ביותר בהיסטוריה, כאילו ליל שחרור עבדים, שבו שוברים את כל הכלים ויוצאים אל החופש, קיבל בעצם את השם הכי אירוני ופרדוקסלי שאפשר לדמיין. ליל הסדר. בדיוק ליל הסדר. הרי חופש נתפס בעינינו כהיעדר גבולות, נכון? איזו חירות מוחלטת לעשות מה שרוצים. אז למה קלענו את החופש האולטימטיבי הזה בתוך רשימה כל כך נוקשה של 15 שלבים, מקדש ורחץ ועד נרצה? תשמעי, השאלה הזו נוגעת ממש בעצב החשוף של המושג חירות. התפיסה המודרנית באמת מקשרת חופש לאיזו אנרכיה או שחרור מוחלט ממסגרות. אבל המקורות שאנחנו הולכים לצלול אליהם היום, טקסטים חסידיים עמוקים, מדרשים עתיקים, ועד לשיחות של הרבי מלובביץ', הם מציעים סוג של מהפכה מחשבתית. שזה מדהים בעיניי, כי המטרה שלנו כאן בצלילת העומק הזו, היא לא רק, אתה יודע, לנתח היסטוריה? ממש לא. המטרה היא ליצור מהן התוועדות רוחנית ואינטימית, סוג של מסע אל תוך המאבק התמידי הזה, שבין ספק לאמונה ובין האגו שלנו לביטול העצמי. אז כדי להתחיל את המסע הזה, אנחנו חייבים להבין מה בכלל מסתתר מאחורי המילה סדר. בספרי ההלכה המוקדמים זה באמת מוסבר כרצף פעולות טכני לגמרי, אבל התפארת שלמה רבי שלמה הכהן מרדומסק, הוא לוקח את זה לממד אחר לחלוטין. הוא מסביר שהמילה סדר היא בעצם ראשי תיבות. סוד, דרוש, רמז. נכון, רגע, אני רק רוצה ליישר קו על המושגים לטובת מי שמאזין ופחות שוחה בחומר. בדרך כלל הרי מדברים על פרדס, שזה ראשי תיבות של פשט, רמז, דרוש, סוד. עכשיו, פשט זו המשמעות המילולית, הפשוטה וההיסטורית של הטקסט. ההגדרה שלך מדויקת, הפשט הוא באמת הרובד הגלוי. ומה שממש זועק לשמיים בראשי התיבות של התפארת שלמה, זה שהפשט פשוט חסר. וואלה, האות פ' לא שם? בדיוק. היא לא נמצאת במילה סדר. והמסר העצום כאן הוא שהלילה הזה לא נועד להיות איזה שיעור היסטוריה על אירוע שקרה לפני אלפי שנים במצרים. ההזמנה פה היא לצלול אל הסוד, אל מה שקורה מתחת לפני השטח של הנפש שלנו, ממש עכשיו. אבל יש פה משהו שלדעתי מטריד ברמה קיומית. במיוחד עבור האדם המודרני, כי המושג סדר בעולם שלנו מרגיש הרבה פעמים כמו אשליה מוחלטת. למה את מתכוונת? תחשוב על זה. אפשר לראות את זה בכל מקום. קמים בבוקר עם דפיקות לב מדאגות, פותחים את החדשות, מסתכלים על הכלכלה, על משברים חברתיים, והתחושה היא שהעולם הוא ג'ונגל כאוטי ובלתי צפוי. כאילו, מציאות שמשתנה בכל רגע. איך אפשר בכלל לדבר על עולם מנוהל ומסודר, כשמבחוץ הכל נראה כמו רצף של אסונות מקריים? תראי, החרדה הזו היא ממש לא המצאה של המאה ה-21. המהר"ל מפראג חושב שהשאלה הזו בדיוק היא מה שהפכה את אברהם אבינו למעמיד הראשון. אוקיי, איך זה מתקשר? יש מדרש מדהים שמתאר את אברהם, מסתכל על העולם ורואה בירה דולקת, שזה בעצם ארמון מפואר שעולה באש. אברהם רואה את הסבל, את המלחמות, את האובל, והוא שואל את השאלה המתבקשת. תאמר שהבירה הזו בלה מנהיג? כאילו, האם העולם הזה מופקר? ועל פניו, ארמון שרוף הוא סוג של הוכחה ניצחת לכך שאין מנהיג. אם היה מישהו שאחראי עליו, הארמון לא היה בוער. וכאן מגיעה תפנית מחשבתית מבריקה. המדרש ממשיך ומתאר שאלוהים מציץ אל אברהם ואומר לו, אני הוא בעל הבירה. המהר"ל מסביר פה משהו עמוק. האש עצמה, הכאוס עצמו, הם ההוכחה שיש מנהיג. חכה רגע, האש היא ההוכחה, איך? תחשבי על המכניקה של מה שאברהם רואה. כדי לזהות שהארמון עולה באש ולהרגיש שמשהו פה לא בסדר, את חייבת קודם כל להכיר בכך שזה באמת ארמון. זה לא סתם אוסף אקראי של אבנים שזרוקות ביער. יש פה ארכיטקטורה, יש יופי, יש חוקיות מורכבת של טבע ומוסר. וואו, אוקיי. הכאב שלנו מהאש, מהכאוס, נובע בדיוק מהזיהוי הפנימי שהעולם הזה תוכנן להיות מסודר. הקונטרסט הזה הוא מה שמוכיח את קיומו של התכנון המקורי. יש השגחה פרטית. זה מרתק. זה כאילו העובדה שאנחנו בכלל מתקוממים נגד חוסר צדק, מוכיחה שיש לנו ציפייה מובנית לצדק במערכת. בדיוק. וברמה היסטורית, תפיסת ההשגחה הפרטית הזו מקבלת הוכחה סטטיסטית בלתי ניתנת להפרחה מסיפור יציאת מצרים עצמו.
תחשבי על זה, יש אימפריה אדירה ומשוכללת מול קבוצה של עבדים מדוכאים שיוצאים למדבר בלי עתודות מזון ובלי צבא. לפי כל חוק טבע, פוליטי או סוציולוגי, מי אמור לשרוד את מבחן הזמן? אימפריה, ברור. אבל המציאות ההיסטורית היא שהאימפריה נמחקה, ואותה קבוצת עבדים חיה, נושמת, וממשיכה לשבת בכל שנה ולספר את הסיפור. זה לא מקרה. יש פה מפעיל מאחורי הקלעים. ההבנה הזו של השגחה פרטית, זה מיד מעלה לי לראש איזו אנלוגיה מוחשית מאוד למצב האנושי. אני מדמיינת אדם שיושב בקרון של רכבת הרים, הרכבת מתפססת לאט-לאט, ואז בבת אחת צוללת למטה במהירות אדירה. הקרון מתהפך בסיבובים חדים, כוח המשיכה לוחץ על החזה. חוויה מפחידה לגמרי. נכון, הגוף חווה פחד מוות, יצר ההישרדות זועק שזה הסוף, אבל אותו אדם לא נכנס לפאניקה מוחלטת. הוא צורח, כן, אבל הוא לא משתגע. ולמה? כי הוא מבין את ההבדל בין חוויה של טלטלה לבין אובדן שליקה. הוא יודע שיש מהנדס שתכנן את המסילה בקפידה, ויש מפעיל בחדר הבקרה. הוא סומך על המפעיל. הטלטלה היא אמיתית לגמרי, אבל היא מתרחשת בתוך מסגרת נשלטת. וואו, האנלוגיה הזו קולעת בול. היא נוגעת בדיוק בשורש ההבדל שבין פחד רוחני לאמונה. ויש לזה ביטוי יפה של משחק אותיות סביב המילה דאגה. אם תסתכלי על המילה דאגה, היא מורכבת מאותיות א', ג', ד', ה'. אוקיי, זה בעצם רצף של תחילת האלף בית העברי, אבל רגע, חסרה בו אות. נכון. האות שחסרה היא ב'. ב' של ביטחון. בדיוק. האות ב' מסמלת ביטחון. כשהביטחון נעדר, כשאדם שוכח שיש מפעיל לרכבת הערים או בעל בית לארמון, מה שנשאר זו רק דאגה. הסדר של הלילה הזה נועד פשוט להחזיר את האות ב' לתוך התודעה שלנו. אבל תשמע, יש פה משהו שמבקש ברור לדעתי. נניח שהגענו באמת להבנה הקוסמית שיש בעל בית למערכת, ושהכל מנוהל על ידי מהנדס, התגובה הטבעית של אדם מול הבנה כזו עלולה להיות פסיביות מוחלטת. כאילו הוא כבר יסדר הכל, אז אני פשוט אשב והנה מהנסיעה. אבל המקורות שלנו דורשים מאיתנו פעולה אקטיבית ועמוקה לפתח תכונה פסיכולוגית של הכרת הטוב. תודה. ולכאורה יש כאן עוד פרדוקס בליל הסדר שקשור לזה. נכון, והפרדוקס הזה מתבטא בצורה מעשית מאוד. ביהדות המבנה הקלאסי דורש ברכה כמעט לפני כל מצווה. אנחנו אומרים אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על אכילת מצה או על הדלקת נר. אבל לפני שמגיעים ללב ליבו של הערב לקריאת ההגדה עצמה, אין ברכה. לא מברכים אשר קידשנו וציוונו לקרוא את ההגדה. למה בעצם? אז הרש אכן מסביר טכנית שההגדה היא בעצמה שרשרת של ברכות, ולכן לא מברכים עליה לפני כן. אבל השפת המת, האדמו"ר מגור, לוקח את זה צעד קדימה ומעמיק אל תוך הפסיכולוגיה של המצווה. איך הוא מסביר את החוסר בברכה? הוא עושה השוואה למצווה אחרת, יומיומית וקריטית, שגם עליה אין ברכה מקדימה. מצוות כיבוד הורים. תראי, כשאדם מגיש כוס מים לאמו או לאביו, הוא לא אמר קודם אשר קידשנו וציוונו לכבד הורים. זה באמת היה נשמע די רובוטי. בדיוק. הסיבה היא שהכרת הטוב גם למי שנתן לנו חיים ביולוגיים, וגם למי שהוציא אותנו מבית עבדים, חייבת להיות תגובה אורגנית, טבעית. הברכה של וציוונו משדרת מסר של כפייה. כאילו אני אומר תודה רק כי קיבלתי פקודה. אבל חז"ל הבינו שלפני שאדם הוא משרת דתי המקיים חוקים, הוא חייב להיות קודם כל בן אדם, מנש. המוסר האנושי הבסיסי הוא זה שחייב להוליד את התודה, הרבה לפני הציווי. אני אעשה פה רגע עצירה ביקורתית קלה ברשותך. להיות מנש זה באמת רעיון יפה, אבל יש לנו בחומרים סיפור שמעורר יראת כבוד על הרבי מלובזיץ'. מסופר על המורה שלו מילדותו, רב זלמן וילנקין. עברו 60 שנה, הרבי כבר מנהיג עולמי בניו יורק עם השפעה על מאות אלפים, ועדיין הוא מקפיד במשך עשרות שנים להודות לאותו מורה על בסיס קבוע, לדאוג לו ולכבד אותו על אותיות שהוא סיגל לו עשרות שנים קודם לכן. השאלה שלי היא, להגיד תודה אחרי 60 שנה, האם זה לא הופך לאקט כמעט טכני? למה ההתעקשות היומיומית הזו כל כך קריטית לזהות של אדם במעמדו? השאלה הזו חודרת ממש למהות התפיסה החסידית של הכרת הטוב. זה ממש, אבל ממש לא אקט טכני. זו פעולה של תחזוקת הנפש. תראי, כשאדם נמצא בעמדת כוח, כשהוא מנהיג או מצליחן, האגו נוטה להתנפח. הוא נוטה להשכיח מאיתנו את נקודת ההתחלה. לחשוב שעשיתי הכל לבד.
בדיוק. הכרת הטוב התמידית, כמו זו שהרב ידגים, היא הדרך לתרגל ביטול. זו הכרה עמוקה שכל מה שיש לי, ההישגים והמעמד שלי, נובעים משורש שקדם לי. זה שומר על האדם מחובר לאמת. המסר הוא שמי שלא זוכר מי עזר לו לטפס, הבניין הרוחני שלו נבנה על יסודות של גאווה, שבסוף עתידים לקרוס. לגמרי, וההכרה הזו בשורש שלנו חושפת בעצם זהות עמוקה שאי אפשר למחוק. וזה לוקח אותנו ישירות לאחד הרגעים המסתוריים ביותר של הלילה כוסו של אליהו. בהחלט רגע שיא. כי לקראת סוף הסדר מוזגים כוס נוספת, פותחים את הדלת, ויש תחושה שמרחב הזמן פשוט נפרץ. למה דווקא אליהו הנביא מוזמן ללילה הזה? ההקשר ההיסטורי כאן הוא סופר מרתק. המקובל הרב משה חג'יז, וזה פירוש שמובא גם בהגדה של הרבי, מציע תשובה שקושרת את אליהו לעצם הקיום היהודי. אליהו מוכר במסורת כמי שכינה לברית מילה, וטען בעבר שעם ישראל עזב את הברית. עכשיו, בליל הסדר יש קשר הדוק והלכתי בין ברית מילה לבין קורבן פסח. שתיהן מצוות שמייצגות את החותם הפנימי של הזהות. אוקיי, אז הוא מגיע כדי לבדוק אותנו? הוא נשלח בכל שנה לכל בית כדי להעיד שעם ישראל, למרות כל תהפוכות ההיסטוריה והגלויות, ממשיך לשמור על הברית שלו. הוא בא לראות את מה שמכונה בשפת החסידות הפינטה ליעיד, הניצוץ הפנימי הבלתי שביר. הניצוץ הזה שתמיד נשאר דולק, גם בתנאים שבהם נראה ששום אמונה לא יכולה לשרוד בכלל. בדיוק. וכדי להמחיש את העוצמה של הניצוץ הזה, שווה להתעכב על סיפור היסטורי לא כל כך רחוק מרוסיה הסובייטית. הרב ישראל מאיר לאו ביקר במוסקבה בשנת 1989, ממש רגע לפני קריסת מסך הברזל. הוא סייר בבית כנסת עתיק בשם מרינה רושצ'ה. ובתוך בית הכנסת, על עמוד תפילה מעץ, הייתה חרוטה בקשה נואשת כמעט צעקה חרישה מתוך האפלה של הקומוניזם. אנא מלטה נפשי. המקומים הסבירו לו שבאותם ימים יהודים ידעו שהגוף שלהם עלול להישלח לסיביר בכל רגע, שהם עלולים לאבד כל חירות פיזית. הבקשה שלהם לא הייתה על הגוף, זו הייתה תפילה שהנפש לא תימחק, שהניצוץ לא יכבה. וואו. והחלק המטלטל באמת בסיפור הזה, עבור מי שקורא אותו, זה מה שקרה אחר כך. נכון, כי זמן קצר לאחר מכן, בית הכנסת ההיסטורי הזה פשוט עלה באש ונשרף כליל. שנים מאוחר יותר, כשהרב לאו חזר לשם להניח אבן פינה למבנה חדש, הביאו בפניו פריט אחד בודד ששרד את הלהבות. עוד מוצל מאש. וזה היה אותו עמוד תפילה מעץ, כשעליו המילים אנא מלטה נפשי נותרו שלמות וברורות לחלוטין. מצמרר? הסמל הפיזי הזה הוא ההשתקפות המושלמת של כוסו של אליהו. עדות אילמת לכך שהניצוץ הפנימי הזה פשוט חסין בפני אש זרה. הפליאה האמיתית בעיניי היא כשמבינים איך הניצוץ הזה תוחזק בחיי היום-יום, לא רק ברגעים האירועים של שריפות. יש בחומרים שלנו את מה שאפשר לכנות סוד הסיגריה, וזה סיפור שבאמת השאיר אותי חסרת מילים על מול רמת ההקרבה הזו. מדובר ברופאה שחיה במוסקבה באותן שנות דיכוי. החיים היו שם בדוחק עצום, תחת מעקב מתמיד. והאישה הזו פשוט חסכה סיגריה אחת בכל יום. בכל יום, מתוך המעט שבמעט שהיה לה, היא הניחה סיגריה אחת בצד. למשך תקופה של שנה שלמה. כן, 365 ימים. ולשם מה? רק כדי לאסוף קופסה שלמה, ימכור אותה בשוק השחור, ועם הכסף הזה לממן אפיית מצות שמורה לפסח. האסימון שנופל פה זה פשוט משנה את כל ההסתכלות שלנו על החג. הרי אנחנו רגילים לחשוב על פסח כעל אירוע נקודתי, חג של שבוע באביב. אבל עבור אותה רופאה, ולמעשה ברמה הרוחנית העמוקה, פסח הוא זהות שדורשת עבודה סיזיפית של 365 ימים בשנה. הזהות הזו לא נקנית בטקס של לילה אחד, היא נבנית מאיזה קרצוף יומיומי, מהקרבות זהירות. וזה בדיוק מה שמוביל אותנו ישירות אל הדיון על מהות סמל החג, המצה. יש כאן שאלה עקרונית שמלווה כל תהליך של צמיחה רוחנית וגאולה. למה באמת נדרש ויתור? למה נדרש צמצום והקרבה כדי להגיע לחופש? ההבחנה הטרמינולוגית במקורות שלנו שופכת על זה המון אור. תראי, בתורה החג נקרא חג המצות, אבל בלשון חז"ל ובשפה היומיומית שלנו הוא נקרא חג הפסח. הרבי מסביר שמצה ופסח מייצגים שני שלבים שונים לחלוטין ומוחלטים בתהליך השחרור. אוקיי, אז מה ההבדל המהותי ביניהם
ברמה הפסיכולוגית? השלב הראשון הוא המצע. הלחם הזה מאופיין בהיעדר מוחלט של נפח ואוויר. הוא שטוח, ובבחינה רוחנית זהו סמל לביטול, התבטלות האגו, צמצום תחושת הגאווה והישות. זה המצע ההכרחי. רק לאחר שאדם מוכן לוותר על האגו שמנפח אותו כמו חמץ, הוא בכלל יכול להגיע לשלב השני, שהוא הפסח. שזה הדילוג. בדיוק. המשמעות המילולית של פסח היא דילוג. לקפוץ מעל המגבלות של הטבע ושל השכל האנושי הרגיל. אי אפשר לקפוץ ולדלג כל עוד אנחנו סוחבים משקל עודף של גאווה. ההכנעה התאורה הזו של המצע היא הדלק שמאפשרת את הדילוג של הפסח. המנגנון הזה שבו התבטלות מקדימה צמיחה, הוא מוסבר בצורה מופלאה בעיניי דרך תהליכים בטבע. הרי אי אפשר להתעלם מהעובדה שפסח הוא חג האביב. מבחינה בוטנית, כדי שזרע קטן יממש את הפוטנציאל שלו ויהפוך לעץ אלון אדיר, הוא לא יכול פשוט לגדול מתוך המצב הקיים שלו. כשהוא נופל לאדמה, הקליפה הקשה שלו חייבת להישבר. נכון, הוא חייב להשתנות. כן, המבנה התאי המקורי שלו למעשה קורס לתוך עצמו ומרכיב. עכשיו, הפירוק הזה הוא לא מוות, אלא תהליך הכרחי כדי לאפשר למים ולנוטריאנטים מהאדמה לחדור פנימה. רק מתוך הריקבון הזה, רק מתוך הוויתור המוחלט על צורת הזרע המקורית, הנבט החדש יכול בכלל לבקוע ולצמוח. אז המצע היא בדיוק שבירת הקליפה האנושית שמאפשרת לאור לחדור. הניתוח הבוטני הזה שאת מביאה הוא פשוט חושף את האמת מאחורי מושג נוסף שקשה מאוד לאוזן המודרנית לאכול. קורבן. כיום עבור מי שמאזין לנו אולי, כשאומרים הקרבה, המחשבה הראשונה היא על הפסד, חולשה או אובדן. אבל בשפה העברית השורשית, המילה קורבן נגזרת בכלל מהמילה קרבה. מדהים. הוויתור על הנוחות, בין אם זו הסיגריה של הרופאה במוסקבה, ובין אם זה האגו הנפוח שלנו, הוא ממש לא מינוס בחשבון הנפש. הוא הדרך המהירה והישירה ביותר ליצור קרבה לבורא. התבטלות האגו היא לא אובדן העצמי, אלא הסרת המחיצות שמונעות את הקרבה ואת הקפיצה הזו, הדילוג, מעל המציאות. טלטל. הרי התחלנו מול המראה מעורר האימה של הבירה הדולקת, ההבנה שהעולם אכן מלא בקאוס, אבל האש עצמה היא הוכחה לכך שקיים סדר מקורי ויש מפעיל בחדר הבקרה. נכון. ומשם עברנו להבנה שהתגובה למפעיל הזה לא יכולה להסתכם באיזו אמונה מופשטת. היא דורשת הכרת הטוב אורגנית, להיות בן אדם מנצ'ש שיודע לזכור את מי שעזר לו לטפס. וההכרה הזו היא שומרת על הניצוץ הפנימי הבלתי שביר, אותו ניצוץ ששרד את האש במוסקבה ואסף סיגריות כדי להפוך זהות שנתית למצע אחת. וסיימנו בהבנה שלמצע יש מחיר, מחיר של התבטלות, כמו זרע שמוותר על קליפתו כדי לאפשר את הדילוג אל הגאולה. ולכן המסע הזה אינו רק פילוסופי, הוא קריאה לפעולה פנימית, וכפי שהמקורות שניתחנו שואפים אליו, ראוי שדיון כזה יסתיים בתפילה שקטה, שהוויתור על האגו שלנו אכן יוביל לפריצת חומות הגלות, האישית והכללית, ולגאולה אמיתית ושלמה. משהו יומיומי שבדרך כלל נלקח כמובן מאליו. אולי בריאות של אדם קרוב, רגע של שקט, או אפילו כוס המים הראשונה של הבוקר, ופשוט, בלב, להגיד עליו תודה כנה, מתוך הכרת הטוב העמוקה ביותר לבעל הבירה. לגמרי. אמן.